גם אני רוצה אחד. גם אני רוצה אחד. תודה. איזה כל הכבוד, הנה, לשים את תמונה. לא, אני רוצה שלם, רגע. אני רוצה אחד שלם. אחד שלם אני רוצה. הנה, אחד שלם. כל אחד, שלם. לשים במצלמה. הוקמה 3 קילומטרים דרומה לסנור, היאחזות הנחל מעלה נחל. היאחזות הוקמה בנקודה אסטרטגית בגובה של 666 מטרים מעל פני הים. כעבור שנתיים בשנת 2005 ידעה את רצף ההתיישבות הימית של חומש, סנור, קדים וגנים כולו, ומרכז צפון השומרון התרוקן מ...